אומרים שהמוות הוא חלק מהחיים, ואני מאמינה, כבר מגיל צעיר, שזה באמת כך. כל שנה, זה מתחיל אותו הדבר. נאספים מחוץ לשער בשעה שנקבעה ומחכים. מקווים שכמה שיותר אנשים יגיעו, ומשנה לשנה מגיעים פחות. אני יכולה להבין אותם. זה לא שהם כבר לא מתגעגעים. זה לא שהם לא אוהבים. הם לא רואים את הטעם. החיים ממשיכים. נפגשים בחוץ, שם היינו. מגיעים כמספר האנשים שמגיעים, ואז נכנסים. והולכים, והולכים, והולכים. הקבר שלנו נמצא ממש רחוק מהשער הראשי, אבל עדיין תמיד נפגשים שם. שם נמצאת החנייה, אז זה הגיוני. תמיד ההליכה האיטית ושקטה. לקח לי זמן להבין את ההליכה האיטית, אבל זה בגלל שמנסים ללכת ביחד, כקבוצה, כקהילה. כי אנשים שהתאחדו ביום זה לזכרה. יש מבוגרים, והם הולכים לאט יותר, אז מחכים להם, משם נובעת האיטיות. השקט? את זה עוד לא הצלחתי להבין. כשעומדים בחוץ, מדברים על היום יום והשגרה, ומה שלום כולם. ואז כשנכנסים, כאילו אסור. אמורים לעבור למצב של אבל. איכשהו אף פעם לא הצלחנו לעמוד יחד כמשפחה, כיחידה אחת. אמא עומדת בראש הקבר, בשביל לסדר את נרות הנשמה בתאים שלהם, ואבא עומד לרגלי הקבר עם פנים למצבה וקורא עם הרב. אני והחלטה איפשהו מסביב, עם חברות, או אחת עם השנייה. זה כבר תלוי בשנה. ואז הרב מקריא מילים שמעולם לא באמת תפסו אותי או עניינו אותי במיוחד. כולם בעיקר חושבים כמה חם, כל כך חם, ועל כמה זה קשה לעמוד חצי שעה ככה בלי לעשות כלום, חוץ מלנסות להתאבל, אבל למצוא את המחשבות נודדות לכיוונים אחרים. אבא תמיד בוכה. בכלל, אני חושבת שכל הקונספט של בית עלמין מדבר עליו. אני תמיד הרגשתי די מטופש לעמוד ולדבר עם גושי שמתחתיו קבורה אחותי. אם אני כבר מדברת למישהו שמת, אני מעליפה לעשות את זה במקום פרטי יותר. בסוף הטקס, שמים אבן. עוד מנהג שאני לא מצליחה להבין. בכלל, למה לשים אבן? למה לנשק את השיש? זה אף פעם לא עזר לי להתאבל. עשיתי כי זה מה שעושים. ואני האחות, קרבה ראשונה, אז בכלל חייבים. ואז יוצאים. יש אנשים שצריכים להישאר לצד הקבר קצת יותר זמן. אז הם נשארים, אבל ממש כמה רגעים ואז כולנו באמת עוזבים. יוצאים מהשער השני, שוב מנהג שכזה. ושוטפים ידיים ואסור לנגב. אני לא מתכוונת לרגע לזזל במוות, זה פשוט המנהגים האלה שאני לא צריכה להתחבר אליהם. זה ממש מעצבן לשטוף ידיים בלי לנגב. ואז הולכים, בידיים רטובות, עד האוטו. שכב הוא רחוק, אבל אנחנו מחוץ לבית העלמין, אז אפשר שוב לדבר ולהתנהג כרגיל. אחרי כל זה נוסעים הביתה, או לבית הכנסת, נראה כבר מה נחליט השנה. ושם מכבדים את זכרה אם בחרנו, כמשפחה, לארגן ערב שידבר ויזכיר אותה. אם לא, כולנו מתעדכנים על מה שהיה בשנה שחלפה.